שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, זה המסר האסטרולוגי השבועי, זאתי ג'ורג'ה קופצת פה. זה המסר האסטרולוגי השבועי בין ה-18 ל-25 בנובמבר 2017. אז אנחנו מתחילים בעצם את הוויקנד הזה עם ירח חדש בעקרב, זמן של טרנספורמציה, זמן של שינויים, הוא גם נמצא ב-150 מעלות לאורנוס. כל ירח חדש בעקרב הוא זמן שבו אנחנו צוללים פנימה אל תוך הרגשות שלנו, אל תוך המעמקים. אנחנו יכולים להתעסק בדברים שהם הרבה יותר עמוקים רגשית מאשר בדרך כלל. זה יכול להביא גם לתהפוכות רגשיות, זה יכול להביא לשינויים ולמערבולות רגשיות, למצבי רוח דרמטיים וקיצוניים יותר. אבל המטרה של הזמן הזה היא התפתחות ושינוי. המטרה של הזמן הזה היא בעצם להסתכל על משהו באור חדש, וכתוצאה מהראייה שלו באור חדש, מודעות שמחלחלת פנימה ומשתנה ומשנה אותנו, ובעצם עוזרת לנו לגדול ולהתפתח אל מעבר לגבולות הקודמים שלנו. 150 מעלות לאורנוס מביא את כל הצורך בעצם לייצר מצד אחד משהו שהוא גבוה אולי לא רק מרוכז בעצמי, הוא בכל זאת אותנטי עבורי, אורנוס חייב להיות אותנטי עבורי, אבל יש פה מרכיבים של פעולה למען מטרות גבוהות יותר, למען מטרות קהילתיות, הומניות, אנושיות. ה-150 דווקא מדבר על זה שאולי אני לפעמים נותן יותר מדי לאנשים. אולי אני לא מספיק שם לב אל עצמי ואל הצרכים הרגשיים שלי ונותן מעצמי יותר מדי לקבוצה. ויש כאן צורך קצת לנקות, קצת להשתחרר, קצת לטהר ולהפסיק לעשות חלק מהדברים שאני עושה, חלק מהתפקידים שלי, כדי שאני אוכל לקייל את עצמי מחדש ולהיות יותר אותנטי. אז יש פה הרבה אספקטים גם של ניקוי והוצאה של דפוסים והתנהגויות ומעשים ונושאים מהחיים, כדי להגיע בעצם למקום שאני יכול בכלל להתפתח למשהו. אני מחזיק פה ביד, בזמן שאני מדבר איתכם, קריסטל מקסים. אני אקרב אותו למצלמה. תראו איזה קריסטל מקסים הדבר הזה. סיוון, שהיא ידידה טובה, שאולי חלקכם מכירים מהחנות הנפלאה בהוד השרון, שהייתה עובדת בה עד לא מזמן של קריסטלים וטארות וכאלה. אז סיוון הייתה בביקור אצלי בשבוע שעבר ושכחה פה את הקריסטל, ומאז אני מגפף אותו לא עלינו כמפקד בצהל, בקבע בצהל עם פקידת הקבלה שלו. סליחה על האלגוריה המאוד לא מוצלחת הזאת. פשוט מאז שיופיטר נכנס לעקרב, המספר של המקרים של חשיפות של הטרדות מיניות הוא מאוד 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 יופיטר בעקרב. זה ככה עצום, גדול. מי תיאר שכל כך הרבה אנשים זה התפוצץ להם בפנים? ותמיד כשאני רואה את זה, כמה שלא נהלכים יהיו המעשים אשר יהיו, אני תמיד מנסה להזכיר לעצמי ש אני צריך להסתכל על הצעדים שלי, אני צריך להסתכל על המעשים שלי, בין אם אני גבר או בין אם אני אישה. בטוח שיש מקומות שגם אני כאדם יכול ללמוד להתנהג יותר טוב. לא לצחוק על מישהו אחר או לשמוח לעיד או להגיד אני לא כזה, אני יותר טוב מזה, אלא להגיד יש פה אנשים שנהגו במידת מוסריות לקויה, ואני בטוח שגם אם אני אסתכל על החיים שלי אני אמצא מקומות שבהם המוסריות שלי והאתיקה שלי יכולים להיות גבוהים יותר ממה שהם היו. אז זה זמן טוב בשביל כולנו, במקום להגיד קווין ספייסי, לואיסי קלארק וכדומה, אלא פשוט להסתכל על החיים שלנו ולראות. ברוך השם, לא שאני מרגיש חס וחלילה יחס שלום שבנושא הזה של מיניות לא הייתי בסדר או לא הייתי מוסרי, אבל תמיד, תמיד יש מקומות שאפשר לשפר. תמיד יש מקומות. והזמן הזה של הירח החדש, שנמצא בעקרב, נוגע באספקטים פסיכולוגיים, נוגע באספקטים מיניים,
הוא זמן חשוב להוציא את הג'וקים האלה, את הזוחלים האלה מהצללים, מהצל שלנו, ולעשות ניקיון, לעשות ניקיון. ב-19 לחודש אנחנו, אני כן, התחלתי לספר לכם על הקריסטל הזה, קריסטל המוריאני נקרא. הוא פשוט מקסים, מקסים, מקסים. הסתכלות אחרונה, תראו איזה גודל יש לדבר הזה. משהו. ב-19 לחודש יהיה מדויק בשמיים המרובע בין מרס לבין פלוטו. זה זמן מאתגר, דיברנו על זה גם בתחזית שעברה. זה זמן שבו אנחנו בעצם נדחפים לתוך פעולה, ולא תמיד קל לנו להידחף לתוך הפעולה הזאת, ובעצם העוצמה שלנו מאותגרת, היכולת שלנו להוציא לפועל במבחן, ואנחנו יכולים להפוך להיות בגלל זה יותר אגרסיביים, יותר מיליטנטיים ברצונות שלנו. אנחנו צריכים לשים לב לזה, וכמובן גם לשים לב כשאנחנו מקבלים את זה מהסביבה. אחרי ה-19 לחודש זה הולך ודועך. ב-21 לחודש השמש תיכנס למזל קשת. מזל טוב כל הקשתים. אז מזל טוב לכם כל חבריי הקשתים המקסימים והנהדרים. באותו יום יש לנו גם את בערב, הירח נצמד לשבתאי במרובע לחירון. אתם יודעים כבר, זמן רגיש, לא לשפוט את עצמנו יותר מדי, לא לשפוט אחרים יותר מדי. זמן שהביטחון העצמי שלנו יכול להיות קצת נמוך מהרגיל, ב-21 בערב. ב-22 נפטון חוזר למהלך ישיר אחרי מספר חודשים ברטרו. אני חושב שזה ירגיע קצת את העולם, ירגיע קצת את הטבע, ירגיע קצת את כל מה שלא תלוי בנו, בבני האדם, ואנחנו נוכל לצפות לתקופה שהיא טיפה יותר רגועה ונורמלית מבחינת אסונות טבע, מזג אוויר, ובכלל ההתנהלות של הטבע, ההתנהלות של העולם, ההתנהלות של הדרכים הציבוריות, כל מה שקשור לציבור, להמון, לחברה, כל מה שהוא לא אנחנו, וכמובן הטבע עצמו, היקום עצמו. בערב של ה-22 זה ערב מאוד רגיש, הירח נצמד לפלוטו במרובע למרס. זה זמן שהעצבים שלנו יכולים לצאת משליטה, אנחנו יכולים להיות דרמטיים יותר מדי, אנחנו יכולים להוציא דברים מפרופורציות, להיות אובססיביים לגבי רעיונות שלנו ולהתווכח עליהם כשלא צריך. אז לשים לב לזה. זה גם ערב מצוין דווקא לפעילויות יותר יצריות, יותר גופניות, יותר חושיות, פמיניות. יכול להיות מאוד מעניין הערב הזה מהבחינה הזאת. ה-23 מרקורי נצמד לשבתאי, זה יהיה מדויק ב-28, אבל אנחנו נרגיש את זה כבר מה-23 לחודש. כמו שאנחנו יודעים, השבתאי הזה נמצא במשולש לאורנוס, כשמרקו מצטרף אליו, אז הניווט שלנו קדימה בחיים, המחשבות שלנו, המילים שלנו, הדרך שבה אנחנו קולטים ופולטים אינפורמציה, כל זה מצטרף לאיזושהי אנרגיה יותר בוגרת, יותר אסטרטגית באופי שלה, שלוקחת אותנו קדימה באופן מושכל, באופן שמצד אחד מתחשב בחידושים ומתחשב בשינויים, אבל מצד שני עושה הכל בצורה יעילה ובצורה יסודית. זאת השפעה מאוד טובה שכפי שאמרתי, מ-23 כבר נרגיש אותה, ב-28 היא תהיה בשיאה, ואחרי כמה ימים היא תדעך. אז השפעה מצוינת. ב-24 מרס, אנחנו נתחיל להרגיש אותו במולות לאורנוס, זה יהיה מדויק רק בראשון בדצמבר, אבל אנחנו נוכל להרגיש את זה כבר מ-24, וכשמרס נמצא במולות לאורנוס, אין לנו סבלנות, אנחנו יכולים להתעצבן ממש מהר, אנחנו יכולים לרצות להתקדם קדימה, יש לו פתיל קצר. והחיפזון הזה באוכרינו. החיפזון הזה יכול לגרום לנו לעשות טעויות, יכול לגרום לנו לזרוק דברים שאנחנו לא אמורים לזרוק, מה שנקרא לזרוק את התינוק עם המים. יכול לגרום לנו לעשות טעויות לפני שאנחנו הבנו בעצם מה אנחנו עושים. לכן חישוב דעת, שיקול דעת פה הם מאוד חשובים החל מה-24. ב-25 אנחנו נתחיל להרגיש עוד השפעה שתהיה מדויקת רק בשני בדצמבר של יופיטר במשולש לנפטון. זה
כמה שבועות שהם מאוד יצירתיים, מאוד אמנותיים, זמן לדבר עם המוזות, זמן לכישרונות, זמן בעצם להרחיב את היכולות הארטיסטיות והרוחניות שלנו, זמן שהאמת מתרחבת, זמן שאנחנו נחשפים לדברים כפי שהם, אולי לא כפי שהיינו רוצים שהם יהיו. אנחנו יכולים להיות טיפה יותר נאיבי מהרגיל גם מהצד השני, וחשוב שאנחנו נוריד את המשקפיים העבודות האלה ונסתכל לאמת בעיניים, ואז האפקט הזה יכול להיות מאוד מאוד חיובי, כי הוא יכול לחבר אותנו אל המוזות מצד אחד, יכול לחבר אותנו אל הדמיון מצד אחד, אל האמנות מצד אחד, אל הרגש ואל הרוחניות, אבל מצד שני באמת להכיל שם ידע שמרחיב את אופקינו, להכיל שם חוכמה שמחלחלת פנימה, והחוכמה הזאת, כל מה שחשוב בזמן הזה זה שהיא תהיה מציאותית, שהיא לא תהיה יותר מדי פנטסטית או אוטופית. כי השפעה פחות חיובית של הזמן הזה זה שאנחנו יכולים להיות טיפה יותר מדי רוחנים, טיפה יותר מדי קוסמים ויהיה טוב, יהיה בסדר וכולם נחמדים. אז לא. זה פחות או יותר מה שהיה לי להגיד לכם. אני מחפש עוד תלמיד או תלמידה לפתיחת קבוצה בעברית, מי שרוצה או רוצים מיד ליצור איתי קשר, כי אנחנו רוצים להתחיל ללמוד, ויש גם קבוצה באנגלית שנפתחת, כמובן לייעוצים אישיים וכל שאלה שלכם בנושא אסטרולוגיה. תודה שאתם צופים, כל הערה שלכם, כל לייק, כל שיתוף מאוד עוזרים לסרטונים האלה להיחשף. אז תודה רבה, שיהיה לנו שבת שלום ושבוע מצוין. בועז פיילר, להתראות.